אורחים יקרים ואהובים, אנחנו נמצאים קרובים מאוד, בעזרת השם, 40 יום לפני יום הכיפורים, 30 יום לפני ראש השנה. המלך בשדה, בורא עולם למטה, עברנו שנה לא פשוטה. מי תיאר ומי דמיין, מי חלם על זה, מי חלם בשנה שעברה, כשהיינו פה, שנעבור כזאת שנה לא פשוטה. השיעור מוקדש כולו לחטופים היקרים והאהובים שלנו, שאחים שלנו שנמצאים, אחים ואחיות שלנו שנמצאים בשביעה, שבזכות השיעור הזה הקדוש ברוך הוא יתמלא ברחמים עליהם ויוציאם מאפלה לאורה, שיחזרו בריאים ושלמים במהרה במהרה הביתה כולם, ולחיילי צבא הגנה לישראל, שהקדוש ברוך הוא ירחם עליהם וישמור צאתם ובואם מעתה ועד עולם, שייתן להם בעזרת השם נחת ושלווה וינצחו את אויביהם ניצחון מוחלט וגמור במהרה, אמן כן יהי רצון. אחים יקרים ואהובים, אנחנו הספרדים נוהגים לקום לסליחות בימים האלה, או בלילה או בבוקר, כל אחד במקום שהוא נמצא אומרים סליחות, מבקשים סליחת השם יתברך. אני רוצה ביחד איתכם ללמוד כמה דברים חשובים. אני מבקש מהקדוש ברוך הוא בשבילכם וגם בשבילי הקטן, שהשנה הבאה תהיה שנה של בשורות טובות, שהשנה הבאה תהיה די, מספיק כבר עם הפצועים, עם ההרוגים, עם החטופים שלא משתחררים. אני מתחנן לבורא עולם, והכל, רבותיי היקרים, כל הרווקות שנמצאות פה, כל הרווקים שנמצאים פה, בראש השנה בורא עולם מצייר לכם את החתן שלכם, מצייר לך את המתוק הזה שאת רוצה להתחתן איתו כל כך. הקדוש ברוך הוא קובע את זה ביום ראש השנה. הקדוש ברוך הוא ביום ראש השנה אמן, תחזרו הביתה צדיקים שלי, כמה אני מתפלל עליכם, אני יודע, אתם בחוץ לבית שלכם כל כך הרבה זמן. הקדוש ברוך הוא ירחם, מתמלא ברחמים עליכם. אבל אף שלי, אתה יודע מתי זה נגזר? בראש השנה. בראש השנה הקדוש ברוך הוא כותב אם תחזור לקריית שמונה או לא תחזור לקריית שמונה. בראש השנה בורא עולם כותב כמה כסף יהיה לנו בשנה הבאה, חתונה, עם מי נתחתן, איך נתחתן, יהיו ילדים, לא יהיו ילדים, תהיה בריאות בעזרת השם, חס ושלום ההפך. איך אנחנו משכנעים את בורא עולם בימים האלה, הימים החשובים האלה, אנחנו מתקרבים לאבא שבשמיים, לעשות נחת רוח לבורא עולם. הדבר הראשון שאני מבקש מכם, דבר מאוד חשוב, אחים ואחיות יקרים, כל אחד ואחד לפי כבודו ומעלתו, זה לפשפש במעשים, לראות במה אתה יכול להשתפר. כל אחד ואחד מאיתנו יש לו איזו חולשה שהוא מדי פעם לא בסדר בה. אני לא יכול להגיד לכם במה אתם לא בסדר, זה לא התפקיד שלי. לב יודע מרת נפשו. כלומר, כל אחד ואחד מכם יודע פחות או יותר במה הוא צריך להשתפר, במה צריך להתחזק, אם זה בשמירת שבת, אם זה בתפילין כל יום, אם זה בלאכול אוכל כשר, אם זה בשמירת של צניעות, אם זה להתפלל תפילות, אם זה בלימוד התורה, כל אחד ואחד יודע. אני מבקש מכם רבותיי יקרים, אני רוצה שתהיה לך שנה טובה אחי, אני רוצה שתהיה לך נחת מהילדים, אני רוצה שיהיה לך שלום בביתך. אני מבקש מבורא עולם שאתם תהיו עשירים, אפילו אם אתם לא מבקשים, אני מבקש מכם בשבילכם. אמר הרבי מלובביץ', פרנסה זה לגויים, יהודי מבקש עשירות. אתה בן של מלך, מה אתה מבקש פרנסה? מה אתה מבקש 20,000 שקל, 30,000 שקל בחודש? זה לגויים. יהודי זה בן של מלך. יהודיה היא בת של מלך. את אמורה לבקש מהקדוש ברוך הוא שפע פרנסה בשפע גדול, שאת תחזיקי בעזרת השם את כל הישיבות בטבריה שלומדים תורה, את תהיה עשירה כל כך גדולה שתוכלי להחזיק את כל הישיבות בטבריה, את כל העניים. כן. השיעור יהיה ברפואת מורנו ורבנו, הרב דוב קוק בן שושנה, ששם ישלח לו רפואה שלמה. אהוב ליבנו הצדיק הגדול, ששומר על כל ארץ ישראל בצדיקות שלו ובקדושה שלו, שזכינו שהוא נמצא בדור שלנו. אחים ואחיות יקרים, איך בן אדם אמור לחזור בתשובה? מה המנוע שאמור להחזיר אותנו בתשובה? הדבר הראשון שאני רוצה לבקש מכם, אני יש לי כמה בקשות בשבילכם היום, לא באתי רק להרצות לכם, באתי גם לבקש מכם שתעשו דברים, אבל אני חייב לעשות הקדמה קטנה. אני אדבר בפניכם היום כמה שאני אספיק, יש לי עוד שיעור בקרמיאל. אני מבקש מכם, נשים יקרות, גברים יקרים ואהובים שלי, שתחזרו היום הביתה
בבקשה אל תשכחו את מה שדיברנו פה היום. כלומר, שמעת הרצאה, אתה יכול לחזור הביתה ולהגיד, ברוך השם, השתבח שמולד, התחזקתי, שמעתי, נכנסו הדברים לליבי, אני אקח את זה לתשומת ליבי ואני אשתנה. אני אהיה טוב יותר. החודש הזה אני לא אדבר לשון הרע. אני יכול לעשות איתכם הסכם, אחים יקרים שלי? תנסו את הקדוש ברוך הוא. עד יום הכיפורים, אנחנו לא מדברים לשון הרע, לא שומעים לשון הרע, לא כותבים בוואטסאפ לשון הרע. אני ולשון הרע, ברוגז. לא מדברים. עד יום הכיפורים. ביום הכיפורים נמשיך הלאה, נדבר בהמשך. כרגע, עד יום הכיפורים, אני אומר לך, אח יקר שלי, אני אומר לך, חבר שלי, מתוק שלי, יהיה לך חיים טובים. אם אני אוהב אותך ואתה תאהב אותי, הקדוש ברוך הוא יאהב את שנינו ואלוקים נמצא בינינו, אף אחד לא ינצח אותנו. כל המלחמות של עם ישראל זה בגלל שאנחנו לא יודעים להסתדר אחד עם השני. שאנחנו לא יודעים לאהוב אחד את השני. שאנחנו לא יכולים לקבל אותך, שאני אקבל אותך כמו שאתה, אפילו שאתה נראה קצת שונה ממני, חושב שונה ממני. אני אוהב אותך, אחי. אני אוהב אותך. נשמות טהורות שלי, אני רוצה לבקש מכם, להתחנן אליכם. שנה, הברכה הכי גדולה בעולם זה השלום. שלום. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל יותר מהשלום. שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. כשאת חיה בשלום עם ההורים שלך, כשאת חיה בשלום עם החברות שלך, עם הגיסות שלך, עם החמות שלך, עם ההורים שלך, כשאנחנו מכבדים אחד את השני, אח יקר שלי, כשאנחנו הולכים יד ביד, אנחנו אוהבים אחד את השני, מחפשים את מעלת חברינו ולא חסרונותם. כשאנחנו אוהבים אחד את השני, שכינה שורה איתנו, בורא עולם נמצא איתנו, וכשבורא עולם נמצא איתנו, ישתבח שמו לעד, מי יכול עלינו? כל המלחמות שפגעו בנו בשביעי באוקטובר, כל האסונות האלה שלקחו לנו את החטופים, זה הקדוש ברוך הוא אומר, בניי, תפסיקו לשנוא אחד את השני, תפסיקו לחפש אחד בשני מה רע בו, תחפשו מה טוב בו. אני רואה בכם יהלומים, אני רואה בכם דברים טובים, אני רואה בכם אחים שלי, אני רואה בכם יהודים מתוקים שגרים בעיר הקודש, בצפון, בטבריה, בכל האזור, שבאים לשמוע דברי תורה, שבאים להתחזק, שבאים לעשות תחת רוח לבורא עולם. אני רואה בכם יהלומים גדולים. כשאני רואה בכם טוב, כשאני רואה בכם יהלומים, נכנסת לי אהבה בלב. כשיש אהבה בלב, יש הכל, אחי. אני לא אדבר עליך לשון הרע אם אני אוהב אותך. אני לא אשנא אותך חס ושלום אם אני רואה בך יהלומים. אני לא אחפש להרע עליך, ואני לא אקנה בך. אני אפרגן לך. אני אפרגן לך, אחי. אני מבקש מכם, אחים יקרים שלי, יש לנו 30 יום להראות לקדוש ברוך הוא, פחות מ-30 יום, עד ראש השנה. יש לנו 30 יום להראות לקדוש ברוך הוא, אני לדודי ודודי לי, אני לאשתי ואשתי לי, אני לחברי וחברי לי, אני לחברתי וחברתי לי, אני אוהב, אני לא שונא, אני לא רואה שנאה, אני לא מקנה באף אדם. אישה שמקנה בחברתה לא תוכל לאהוב אותה. הקנאה זה נובע מדברים לא טובים. כשאתה חס ושלום מקנה באחרים, כשאתה לא שמח בחלקך, כשאתה לא מאושר במתנת האלוקים שלך, אז אתה כל הזמן מסתכל על מה שיש למישהו אחר. איזה אופנוע הוא קנה, איזה אופניים הוא קנה, איזה קורקינט הוא קנה. אח יקר שלי, תודה רבה נשמה, תפתח לי רק את הבקבוק. הנה, יש לי פה מים. לא, יש לי פה, תודה רבה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אחים יקרים ואהובים שלי, אז אני רוצה ברשותכם את המידה הזאת של פרגון. קשה לפרגן, קשה במיוחד אם זה חבר בעבודה קיבל העלאה, פתאום אתה קולט הוא בא חודשיים אחריך והוא קיבל משכורת יותר גבוהה ממך, ואתה אומר יא רבנן, למה הוא מקבל יותר ממני? אחי, אומר לך הקדוש ברוך הוא, תקשיב מתוק שלי, אני קובע כמה משכורת אתה תקבל ואני משכורת, אני קובע כמה משכורת הוא יקבל. אם אתה תלמד לקבל באהבה את מה שנתתי לך, ותגיד, ברוך השם שהוא קיבל משכורת יותר ממני, אני אגביה לך את המשכורת פי 10 יותר ממנו. על זה אמר שלמה המלך, טוב עין, הוא יבורך. מה זה טוב עין, הוא יבורך? אדם שיש לו עין טובה, אישה שיש לה עין טובה לחברתה, היא קנתה מטבח חדש, חברה שלך התחתנה ואת מאוד רוצה להתחתן. זה קורה הרבה.
הגיעה אליי חברה שלך ואומרת לך, מגיע לי מזל טוב. יש כאלה עם קול מעצבן כזה. מגיע לי מזל טוב, אני מתחתנת. מה את אומרת בלב שלך באותו רגע? מכוערת. איך מתחתנת אותי? נכון? את אומרת, בלב שלך, חבר שלך קנה מרצדס חדשה, פתאום אתה מסתכל עליו, מה אתה אומר עליו על חבר שלך שקנה מרצדס חדשה? זה גנב בן גנב, כל המשפחה שלו גנבים, איך קנה מרצדס חדשה? אנחנו קשה לנו לפרגן, אחי. אז זה אמר שלמה המלך, תקשיבי לי, ביתי, אם את תדעי לפרגן, חברה שלך התחתנה, תגידי ברוך השם שהתחתנה, הזמן שלי בקרוב בקרוב יגיע. טוב עין, טוב עין, טוב עין, הוא יבורך. כשיש לי עין טובה, אתה יודע מתי יהיה לך עין טובה, אחי? אתה יודע מתי אתה תשיג עין טובה? כשאתה תהיה צדיק אוכל לשובע נפשו, ובטן רשעים תחסר. אם אתה רוצה ברומטר, יש מודד חום, נכון? מודד חום, מודד אם יש חום או אין חום. יש מודד לדעת אם אתה צדיק או חס ושלום ההפך. איך אני מודד אם אני צדיק או רשע? אתם יודעים איך אני בודק אם אני צדיק או רשע? אני אגיד לכם איך אני מודד. שלמה המלך אומר, צדיק אוכל לשובע נפשו. שבע, השתבח שמו לעד. ובטן רשעים תחסר. טוב לך בחיים? את שבעה או רעבה? אתה רעב או שבע, אחי? אתה מבסוט ממה שאלוקים נתן לך? טוב לך בחיים, אחי? יש לך חיוך על השפתיים? אתה תמיד אומר תודה רבה לבורא עולם? דע לך שאתה צדיק. כי צדיק אוכל לשובע נפשו. אבל בטן רשעים, הרשע כל הזמן אומר, חסר לי, לא טוב לי, מר לי. וואלה, תראה, הוא קנה פנטאוס מול הכנרת, זה קנה פנטאוס שם, ואני גר לי בדירת עמידר, השתבח שמול העד, אין כמו דירות עמידר בעולם, הכי יפה בעולם. הכי יפה בעולם, הדירה שלך, נשמה תאורה שלי, זה מה שאלוקים נתן לך. שמח בני בחלקך, תשמח בחלקת האלוקים שלך. אל תחפש דירה אחרת, אל תחפש אישה אחרת, אל תחפש חיים אחרים, כי מי שבחר לך את החיים, זה מי שאוהב אותך הכי הרבה בעולם. בעולם. השם יתברך אוהב אותך אהבת אמת. אני רוצה היום לשכנע אתכם שאתם לא רק תדעו שהשם אוהב אתכם. ביתי, אל תדאגי בחיים שלך כי את בידיים הכי טובות בעולם. אל תפחדי משום דבר בחיים שלך כי את בידיים הכי טובות בעולם. אל תפחדי חס ושלום שלא תתחתני כי את, יש לך את האבא השדכן הגדול ביותר בעולם. אל תפחד מכסף אח יקר שלי כי יש לך את האבא העשיר הגדול ביותר בעולם. אל תפחד על הבריאות שלך כי יש לך את האבא הרופא הגדול ביותר בעולם. אני בן של בורא עולם. אתה בן של אבא שבשמיים. ממי אתה מפחד? למי אתה עושה חשבון, אחי? מי זה חיזבאללה ומי זה נסראללה עינה על אבי אבי וילך לישון היום בלילה ולא יקום הרשע המרושע הזה. ימות היום בלילה בעזרת השם. וגם ההוא, הסינואר, יחיה סינואר, גם כן ילך לישון בלילה וימות ולא יקום. וגם ההוא מאיראן, הפרסי, הקמצן הזה עינה על אבי אבי והרשע הזה. לא, היהודים לא קמצנים, הוא גוי. החמנאי ילך היום יקבל פצצה על הראש שלו, ימות ולא יקום. כל שונאי ישראל, בעזרת השם, שיבזו כל אויביך השם. אחים יקרים ואהובים שלנו. אתם בנים של השם, אתם בנים של אבא שבשמיים, בנים אתם לאדוני אלוהיכם, השתבח שמו לעד. ממי את מפחדת, גברת? על מה את דואגת? על מה את דואגת? את בת של אבא, את בת של אבא הגדול ביותר בעולם, אתה בן של בורא עולם, אחי, אחי יקר שלי, אתה בן של מלך. כל דבר שתעשה בחיים שלך תצליח, שנאמר, הבוטח באדוני, חסד יסובבנו. יעטוף אותך חסד מלפנים ומאחור, מקדימה ומאחורה, ממינך, ממיני מיכאל ומשמוני גבריאל, בעל ראשי שכינת אל. בורא עולם סביבך, אחי. בורא עולם איתך, ממה אתה דואג? מה אתה כל הזמן רק מתבכיין, חסר לי, מר לי, לא טוב לי? אתה רוצה חסד... לא אתה, לא אתה נשמע, אתה אל תדבר, נזכר, הוא מפחד שאני מדבר עליו, לא עליך. אני סתם מדבר עכשיו. על האנשים לא פה, ואתם כולכם צדיקים, בעיניי. אם עכשיו בורא עולם בא אליי, אומר לי, איגל, תגיד לי, מה אתה אומר על החבר'ה שהיו אצלך בשיעור היום בטבריה? מה אתה אומר עליהם? אני אומר לו, תביא חותמת, אני חותם עליהם צדיקים. תראה איזה עמך בית ישראל בתפארתו. בן פורת יוסף עליכם.
באים לשמוע דברי תורה, להתחזק, ללמוד, ללמד, עם אור בעיניים. אני רואה את העיניים שלך, איך אתה מקשיב לדברי תורה. אני מעיד עליך שאתה צדיק גמור. אני חס ושלום חושב עליכם רק דברים טובים, תדעו לכם, אני אוהב אתכם אהבת אמת. לא אהבה של אינטרסים. לא אהבה של אינטרסים, אחי. גם אל תיתן לי, כן תיתן לי, תפנק אותי, לא תפנק אותי, תגיד לי תודה רבה, לא תגיד לי תודה רבה, תחבק אותי, לא תחבק אותי, אוהב אותך, אחי. גם אם תעשה לי אהלן כבוד הרב ותלך, הכל בסדר, נשמה, אתה בלב שלי. אני לומד לאהוב, אני לומד לאהוב, אני רוצה לאהוב, אני מבקש מבורא עולם, תן לי לאהוב כל יהודי בעם ישראל, כנפשי וכמאודי. באמת, אני אומר לכם, מה שיש לי בנעמת ליבי, אני לא מכניף אליכם, אני עוד חצי שעה צריך לנסוע כבר לקרמיאל, אני אומר לכם את מה שיש לי בתוך הלב. אני באמת באמת לומד לאהוב, אני רוצה ללמוד איתכם איך לאהוב, לאהוב, שלא תיכנס שנאה בלב שלך, גברת. שלא תהיה לך שנאה בלב, שנאה זה סתרה אחרה, זה רעל. סליחה על הביטוי. זה בעורקים זורם רעל, רעל זורם בעורקים כשיש שנאה. כשיש אהבה זה ויטמינים, זה אור, זה מתיקות, זה חילוע, זה מתוק, זה השתבח שמול העד. זה מתוק. למה? כשאנחנו ביחד, כשאנחנו אוהבים, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, אחי. אני אוהב אותך. מי שבא ואומר לך, אני לא אוהב אותך, אבל אני אוהב אותו, הוא שקרן. מי שאומר, אני לא אוהב את זה, ואני לא אוהב את זה, ואני לא אוהב את זה, אבל אני אוהב את בורא עולם, הוא שקרן. אני לא יכול לאהוב אותו ולא לאהוב את הבן שלו. זה לא הולך ביחד. אם אני אוהב אותו, אני אמור לאהוב את הבן שלו. אני אמור לאהוב את הבת שלו. אני אמור לכבד אותך, לכבד אותך, בכל מקום ומקום. אם אני יודע שאת הבת של בורא עולם, אני אמור לכבד אותך, לתת לך את הכבוד שלך. אם אני יודע שאתה בן של מלך, בן של אבא שבשמיים, אני אמור לכבד אותך, להסתכל עליך כמו כתר לראשי, כי אתה בן של בורא עולם, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. אני השם. איך מגיעים לאהבה, אחים יקרים שלי? אני רוצה, אני מתחנן אליכם. אבא שבשמיים אוהב אתכם אהבת אמת. יש לי זמאות בעיניים שאני מדבר על זה. ביתי, לעולם, את יכולה לטעות, אני גם טועה. את יכולה חס ושלום ליפול פה וליפול שם, בכל מיני דברים, זה קורה לכולנו. אני מקווה שלא יקרה לכם לעולם. אבל דבר אחד, אל תשכחי בחיים שלך. בחיים שלך אל תשכחי שאבא שלך אוהב אותך אהבת אמת. ואני אומר את זה לבן, יש לי 5 בנות, אני אבוא לבנת, השתבח שמול העד. לא זכיתי עדיין בבן, אני מתפלל על זה, לא מתייאש אחי, לא מרים ידיים, אני בן 52 עוד מעט, אבל בעזרת השם גם זה אני בטוח שהקדוש ברוך הוא ייתן. ואני אומר לך, אח יקר שלי, אני רוצה לתת ביטחון עצמי לבנות שלי. אני רוצה שיהיה להם חיים טובים לבנות שלי. אני כל הזמן אומר להם, נשמה תאורה שלי, תדעי לך שאבא אוהב אותך. אבא מאחרייך. מה שתרצי ממני, מה שתרצי ממני, ואני יכול לתת, אני אהיה שם בשבילך. לכי, תחי את החיים. תעשי דברים טובים בחיים שלך. כשאבא מאחריך, אח יקר שלי, אתה לא מפחד מכלום. אני באתי מבני ברק, הייתי בהרצאה עכשיו, בהוד השרון, באתי לטבריה ויש לי עוד כרמיאל. השתבח שמולד, השם זיכה אותי. ממקום למקום ילכו מחיל אל חיל. אני רוצה דבר אחד לשכנע אותך, אחי. בורא עולם, אני השליח שלו להגיד לך, אבא אוהב אותך, אני מאחריך, אל תפחד. אל תפחדי ביתי. אבא מאחריך. כל מה שתרצי בחיים שלך, כל מה שתרצי, בכל מקום שתהיה על פני כדור הארץ, תדעי לך שיש לך אבא גדול למעלה שאוהב אותך אהבת אמת. מה שתרצי, את פונה אליו והוא ייתן לך. ביום ראש השנה, תקראי את השמיים. אני מדבר אליכם, לכל הבנות הרווקות כמו לבנות שלי. תקראי את השמיים. תקראי את השמיים. תשוט מאוד, תגידי לאבא, אבא, השנה אני מתחתנת. אבא, השנה אני מקימה בית נאמן בישראל. אבא, השנה אתה שולח לי ילדים. אבא, אתה שולח לי פרנסה השנה בעזרת השם. אבא, השנה בעזרת השם אין יותר בתי מלון. אנחנו חוזרים לקריית שמונה, לעיר שלנו, לבית שלנו. מספיק להיות מפונים. מספיק בתי מלון. די, בית מלון, יומיים, כיף. מה עכשיו חודשיים? בעזרת השם הקדוש ברוך הוא. אתם חוזרים בעזרת השם בקרוב, אחי. אתה תפנה לקדוש ברוך הוא, תקרא את השמיים ואתה תקבל, נשמה שלי. יש לך אבא גדול למעלה בשמיים, לא ראש ממשלה ולא כלום. אין, רק אחד למעלה מחליף. רק אחד בעל הבית אמיתי למעלה, השתבח שמו לעד. מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. הוא שומר עליך, על זה אמר דוד המלך, גם כי אלך בגץ על מוות, לא ירא רע, כי אתה עמדי. גם כי אלך בגץ על מוות, מה זה גם כי אלך בגץ על מוות? גם אם ילך במקום החשוך ביותר בעולם,
במקום האפל ביותר בעולם, לא מפחד, לא מפחד אחי, אין פחד בלב של יהודי, כי אתה עמדי. הקדוש ברוך הוא איתך בכל מקום שתהיה, בחושך, באור, בשמש, בצל, בהר, בגבעה, בבקעה, בכל מקום שתהיה על פני כדור הארץ, הקדוש ברוך הוא איתך גברת. איך אני יודע שהשם יתברך אוהב אתכם? איך את תדעי בידיעה ברורה שהקדוש ברוך הוא איתך? איך את תעבדי את הקדוש ברוך הוא מאהבה ולא מפחד? הרמב״ם כותב שמי שעובד את השם מפחד זה אנשים בלי שכל. תארו לכם שאני אגיד לבת שלי, ביתי, אביגיל, תעשי לי קוסטי, ואני שומע אותה אומרת לאחותה, בונה, אני אלך לעשות לו קוסטי לפני שישבור לי את כל העצמות. היא הולכת להכין לי קוסטי בגלל שהיא מפחדת ממני. מה אני אגיד לה? אל תכיני לי קוסטי. אני לא רוצה קוסטי כזה. השם יתברך רוצה שתתלבשי בצניעות ביתי, לא בגלל שאת מפחדת ממנו, בגלל שאת אוהבת אותו. שתשמרי את השבת הקדושה בגלל שאת אוהבת אותו. שתיתן צדקה בגלל שאתה אוהב אותו. שתתפלל תפילת שחרית עם תפילין בגלל שאתה אוהב אותו. בגלל שתתפלל מנחה בערבית בגלל שאתה אוהב אותו. זה המוטו שאמור להוביל אותך כל החיים שלך. אבא, אני אוהב אותך. אני באתי לטבריה לא בשביל כסף, לא בשביל כבוד, לא בשביל כלום. כי אני אוהב את בורא עולם, ואני רוצה לשמח אותה שמחה אמיתית. זו הסיבה שבאתי לטבריה, וזו הסיבה שאני אסע לכרמיאל, וזו הסיבה שאני אמשיך בעזרת השם יתברך לעשות רצון אבינו שבשמיים, לא בגלל שאני מפחד ממנו, לא בגלל שהוא יאיים עליי, שהוא יכה אותי, שהוא יעניש אותי. הוא יכול להעניש, כן. אבל לא בגלל זה אתם פה. לא בגלל זה אתם פה. אתם פה כי אתם אוהבים את אבא שבשמיים. מגיע לו שנאהב אותו. אוי ואבוי לגבר שלא יודע לאהוב את אשתו. אוי ואבוי לאישה שלא יודעת לאהוב את בעלה. איזה חיים? איזה חיים אלו שזוג חי ביחד ולא יודעים לאהוב אחד את השני? למה? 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 אני צועק מנעמת ליבי. למה אנחנו לא יודעים לאהוב? למה אנחנו לא יודעים לפרגן? למה אנחנו לא יודעים להעריך, להעריך את המתנות הגדולות שאבא שבשמיים נותן לנו כל רגע ורגע? למה אנחנו לא יודעים להעריך את ההורים שלנו? למה אנחנו לא יודעים את החיים, להעריך את החיים שלנו? את המתנות שאת מקבלת כל יום ויום, כל רגע ורגע ביום יום שלך, השתבח והתעלה שמול העד. חסד השם עליכם מעתה ועד עולם. נשמה תאורה שלי, איך מגיעים לאהבה, לאהוב את השם יתברך? הרי אתה תהיה איתו ביחסים לא רק בעולם הזה, גם בעולם הבא. אחרי 120 אתה תחיה פה בעזרת השם לפחות 120 שנה. תיתן פה 120 שנה, השתבח שמול העד, אבל 120 שנה יפים של בריאות, של פרנסה, של שמחה, של זיכוי הרבים, של דברים גדולים שתעשה בעולם. על 120 שנה האלה נגמרים, מגיעים למעלה, אחי. והקדוש ברוך הוא רואה אותך ואומר לי, בני, אהבת אותי או לא אהבת אותי? 120 שנה נתתי לך, אהבת אותי, חיבקת אותי, נשקת אותי, עשית למעני, או לא חיבקת אותי? נתת לי נשיקות מדי פעם? אתם נותנים נשיקות לקדוש ברוך הוא לפעמים? בא לכם פתאום להגיד לו, כפרה עליך בורא עולם, I love you, I love you, אנא בחיבק. איך אומרים באמור, בספרדית, אמור, אני אוהבת אותך בורא עולם, אני אוהב אותך אבא שבשמיים. תאמינו לי, תגידו לו את זה, הוא לא שומע את זה הרבה. יש כאלה שאומרים, אוי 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 אוי, כל הזמן צועקים לו אוי אוי אוי. הוא אומר להם, הקדוש ברוך הוא, תפסיק עם האוי אוי אוי, תגיד נשיקות, תגיד לי אהבה, תן לי אהבה. השם יתברך רוצה שתאהב אותו. בורא עולם מבקש ממך, בן יקר שלי, אהוב שלי, אני נותן לך כל היום. אני שומר עליך כל היום. אלו שני הבנים שלך שיהיו בריאים? אחיינים. אתה נשוי, ברוך השם. יש לך ילדים? שלושה. בבית? בביסיטר? שתבח שם הולד. מה, לא נותן לך הקדוש ברוך הוא? כמה נותן לך? בן פורת יוסף עליך. כל אחד ואחד מכם לפי כבודו ומעלתו, החיוך היפה שאתה מחייך, הפנים היפות שאלוקים נתן לך. פעם אמרת תודה רבה לבורא עולם שנולדת בחור יפה, או שאתה מקבל את זה מובן מאליו? אתה כל יום מסתכל במראה ואתה צריך לקדם את הקדוש ברוך הוא. יש לי חבר, כל פעם מסתכל במראה, נכנס איתו פעם בהוואי, היינו במעלית בהוואי, הוא נכנס למעלית, הוא אומר, וואו, חשבתי הוא ראה איזה הר יפה, הוא מתלהב מהר. בסוף התברר שהיה שם המראה, הוא ראה את עצמו ואמר, וואו. והוא המשיך, אחי, אומר לו בורא עולם, שיחקת אותה.
איזה בריאן, איזה תא, השתבח שמו לעד, עשית אותה, בן אדם, בעצם נקרא בלשון אף לא אפוני, רעף על עצמו, השתבח שמו לעד, אבל החיים שלנו מלאים בדברים טובים, מלאים בחסדים ורחמים, השם יתברך כל בוקר, אומר לך בוקר טוב, אני אוהב אותך, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, כל בוקר שהילדים שלך קמים, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אנא בחיבק, I love you, אני אוהב אותך, ג'ונם שלי, השתבח שמו לעד, זה שבאת לשיעור עכשיו, אכלת ארוחת ערב. זה שבאתם לשיעור עכשיו, ברוך השם, מתוך בריאות, מתוך שמחה, מתוך עושר. מה, הקדוש ברוך הוא לא מראה לך אהבה? אנחנו בדור שלא יודעים להעריך, אחי. ישבתי עם הבנות שלי במסעדה שיהיו בריאות. היה חופש, לקחתי אותם במסעדה. מתוך 5 בנות שישבנו לאכול כל המשפחה, 2 בנות אמרו לי תודה רבה, השאר לא אמרו לי תודה רבה. וואלק, אני התעצבנתי. מה זה התעצבנתי? לא אמרתי כלום, אני שותק, אבל... אבא לוקח את הילדה שלו למסעדה. אני מבקש, לא חינכו אותנו לזה, אבל זה לא בסדר. זה לא בסדר, אחי. אני מבקש מכם דבר אחד, במיוחד החבר'ה הצעירים. אבא שלך מפנק אותך, מעניק לך, יש לך חדר פרטי לבבית? כן, יש לך פלזמה? יש לך מזגן, אחי? אתה צריך לנשק את הידיים של אבא ואמא. אמא עושה לך כביסות? אמא מכינה אוכל? כפרה עליהם, איזה הורים. לא מגיע להם שתנשק להם את הידיים כל יום? אמא כפרה עלייך, תודה נשמה שלי, על הבגדים המגועצים, על החולצה, הז'ורנל, השתבח שמו לעד, הלקסיקון, על הבגדים היפים, על הנעליים החדשות. הלו, אתה יודע כמה? אני כל פעם, הבת שלי בא אומרת, תביא לי 100 שקל. נותן לה 100 שקל, אני אומר לה, אתה יודע כמה שעות עבודה זה 100 שקל? 30 שקל שעה? 3 שעות עבודה, לך תשטפי כלים מהר. מה זה? אני לא צריך שתשטוף כלים. יש לנו מדיח כלים, ברוך השם. מכניסים למדיח. אני רוצה שתשטוף כלים כדי שהיא תאריך את המאה שקל שאבא שלה נתן לה. היום יש דבר, היום אנחנו בדור שלצערי הרב לא יודעים להאריך. לא, אני לא מדבר עליכם, אני מדבר עליי. אנחנו מקבלים, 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 מקבלים. ילדה אוכלת במסעדה עם אבא שלה ולא אומרת לו תודה רבה. עכשיו, הילדות שלי, הן יודעות. יש דבר אחד בעולם שמפריע לי. תעשי מה את רוצה, לא מעניין אותי. דבר אחד מפריע לי. זה תאכלי אוכל ולא תגידי תודה רבה. זה תקבלי משהו מאבא ולא תגידי תודה רבה. זה לא מקובל עליי. לא מקובל עליי. יש לי בת שעומדת להתחתן, ברוך השם, השתבח והתעלה שמו לעד. סגרה אירוסין. אתמול היה אירוסין, ברוך השם. תודה רבה. אז הבת שלי, החתן אמר לה, תגידי, אבא שלך רב וזה, תגידי לי אם יש משהו שהוא לא אוהב, שאני לא אעשה, שאני לא אפריע לו. אמרה לו, אבא שלי דרויש עם הכל. דרויש על החיים, מה תעשה לו? תן לו סתירה, אני נשק אותך אחי, הכל בסדר. זורם איתך. מה שאתה רוצה, אני ואתה חברים. דבר אחד אני לא מקבל אבל. היא אמרה לו את זה, תיזהר. אם אתה לא תגיד תודה רבה לאבא שלי, הוא ידבר עליך כל השיעור, שיעור אחרי זה, כל השיעור אני מדבר עליו. אני לא אומר החתן שלי, אני אומר, אבל יש מישהו אחד לא מוכן לקבל בן אדם שקיבל ממך טובה ולא אומר תודה רבה. מסכימים איתי או לא, אחי? נשמה שלי, אם אתה תיתן לי משהו, אני אחבק אותך, אנשק אותך, אשים אותך אתר על ראשי, כפרה עליך, נשמה טהורה שלי, אני חייב לך. לא רק תודה רבה, אני חייב לך. הזמינו אותי עכשיו להזכרה בהוד השרון. אני לא הולך להזכרות. כמה מכאן, אני בן אדם. יש לי טבריה ויש לי כרמיאל. אני אמור ללכת גם לפני טבריה וגם לפני כרמיאל, ואני כל היום בכולל לומד תורה. ואני צריך עוד גם ללכת להזכרות? לא הולך להזכרות, אחי. אני מצטער, אני לא יכול. אבל זה חבר שעזר לי מאוד. אמר לי, הרב, בקשה אישית שלי, בן אדם שעזר לי, אני חייב לו את החיים שלי. בן אדם שעזר לי, אני חייב לו את החיים שלי. הכרת הטוב זה הבסיס ביתי. אני מבקש ממך, מכל הרווקות, תקשיבו טוב. אם את יודעת היום להכיר טובה להורים שלך, לחברות שלך, למורות שלך, כן, גם למורות שלך, וכשבת שלי חס ושלום אומרת מילה לא יפה על מורה, אני מאוד מאוד, אני מרים את הכל אפילו, אני בדרך כלל לא מרים את הכל. עד כאן. המורה הזאת לימדה אותך תורה, את חייבת להכרת הטוב. את חייבת להכרת הטוב. אח יקר שלי, החיים עוברים לך ככה, החיים עוברים מהר.
אתה עוצר לראות רגע כמה יש לך, כמה אלוקים נתן לך? אתה עוצר לראות כמה בר מזל אתה? אופניים אפילו, יש לך אופניים אחי? יש לך אופניים? יש לך אופניים? אבל אתה אומר כל יום תודה רבה לאופניים שיש לך אחי? למה לא נשמה שהתרגלת, נכון? גם אני, איזה גבר קם היום בבוקר, אולי יש פה גברים צדיקים, קם בבוקר, ראה את אשתו ואמר, וואו, תודה רבה בורא עולם על אשתי. יש פה מישהו כזה? כן? אמרת את זה היום? וואלה, מעריץ אותך, אחי. כל הכבוד. כל הכבוד. יודע איזה מתנה גדולה זו? אתה תהיה בן אדם שמח כל החיים שלך, אחי. אתה תהיה בן אדם שמח, למה? כל יום תתרגש מחדש. יש פה גברת שקמה היום בבוקר, ראתה את בעלה, ואמרה, יו, כפר על הדבר הזה, בורא עולם, תודה רבה על בעלי היקר. אני מתרגשת ממך, אשרייך. למה אנחנו לא מתרגשים כל יום מהבעל שנמצא לידינו? הילד, הנודניק החמוד הזה, אני יש לי נכד אחד, אני יש לי חסך בילדים. אני 7 שנים לא היה לי ילדים, יש לי 5 בנות ונכד אחד. לפעמים הוא נמצא אצלנו, אז בבוקר הוא דופק עליי, סבא, סבא, סבא. כפרה על המתוק שלי, בוא נשמה שלי. אני לא מתעצבן שהוא העיר אותי. הנכד שלי, מתוק שלי, העיר לי את החיים, משתבח שמו לעד. אני אומר לבורא עולם, אבא לשבשמיים, תודה רבה על המתנה הגדולה הזאת. הבנות שלי מבזבזות לי כסף מהבוקר עד הלילה, השתבח שמו לעד. אתם מכירים, לא יודע אם בטבריה אתם מכירים, אבל אצלנו זה חזק מאוד, אתר שקוראים לו שיין. מכירים, אה? זה חזק גם פה, אני מבין. עלי אקספרס, עלי בבא, עלי זה, עלי ההוא, עלי זה. השתבח שמו לעד. עכשיו, ברגע זה שאני מדבר איתכם, הבנות שלי שמה יושבות בעלי אקספרס וקונות, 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 ובוויזה אני מרגיש כל הזמן טיז, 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 טיז. עוברות, אחי. ותאמין לי, אח יקר שלי. תאמין לי, עיניים שלי. אני אוהב אותם, ואני אוהב את הקדוש ברוך הוא, ואני אומר לו, תודה רבה שמבזבזות לי כסף. תודה רבה שמבזבזות לי כסף, למה אם לא הם, מי, מה אני אעשה עם כסף שיש לי? למי אני מבזבז אותו? למי אני מבזבז כסף, אחי? למי? אני מודה לבורא עולם על כל ילד וילד, על כל ילדה וילדה, על האישה שאלוקים נתן לי 28 שנים, על כל חולצה שמגעצים לי. תודה רבה נשמה טהורה שלי. תודה רבה על הגרביים שאת מחבסת לי. סליחה מכבודכם, אבל גם גרביים, אתם מוצאים מהסלסלה גרביים, זה לא מובן מאליו. אתה יודע מה זה לעשות גרביים, מחילה, לקחת, כביסות, בלגן, מייבש, לעשות, אתה יודע מה זה לעשות זוגות גרביים בגרביים של חרדים? זה הכל שחור, הכל נראה אותו דבר, זה הכל בזה, זה, זה, וככה, וככה, לעשות כזה, זה סרט של החיים, אחי. והאישה יושבת ומקפלת כביסה ומספרת סיפורים, מי שתהיה בריאה. ברוך השם, ברוך השם שיש לי אישה שמטפלת בי. אם לא, מי לימד את הילדים שלנו אנגלית? הילדה שלי פעם באה אליי, אומרת לי, אבא, מה זה פרזנט פרוגרסיב? מה זה הווה מתמשך? אמרתי לה, תשמעי ביתי, אני בשיעור הזה לא הרגשתי כל כך טוב, לא הייתי, אבל אמא הייתה בכל השיעורים, לכי תשאלי את אמא. אם אני הייתי מלמד את הבנות שלי אנגלית, איזה אנגלית הם היו יודעות? איזה גיאוגרפיה הם היו יודעות? לא היו יודעות כלום. היו השתבח שמול העד אנאלפביתיות. בורא עולם נתן לי אישה, השתבח שמול העד, מטפלת, דואגת, מסדרת, מארגנת הבית, מבשלת אוכל, אוכל משובח. אחים יקרים שלי, אתם רוצים חיים מאושרים? הדבר הכלל הראשון לחיים מאושרים זה הכרת הטוב. גם אם אתה לא נמצא בבית שלך, מתוק שלי, וקצת קשה לך, תסתכל על מה שיש לך ותגיד תודה רבה. ועל זה אומר דוד, ועל זה אומר את התנה באבות, איזה הוא העשיר? מי זה האישה העשירה? השמחה בחלקה, אותה גברת שיודעת להגיד בורא עולם תודה רבה על מה שנתת לי, וגם על מה שלא נתת לי תודה רבה. גם על מה שלא נתת לי תודה רבה. כי לפעמים אני רוצה משהו שהוא לא טוב לי, והקדוש ברוך הוא אומר לא. גם על זה אני מודה לך בורא עולם. אם את רוצה לדעת איפה את עומדת במדד של צדיקה, כמה את צדיקה, תשאלי את עצמך כמה את מרוצה. האם את מרוצה ממה שאלוקים נתן לך? האם את שמחה בחלקך? האם אתה שמח בחלקך? האם אתה רואה את המתנות שאלוקים נתן לך ומעריך אותם ויודע לתת אותם בחזרה, אח יקר שלי? אתה רוצה לאהוב את הקדוש ברוך הוא? אתה יודע מה תעשה, אח יקר שלי? קח דף וקח עט ותרשום. אתה יודע כמה מתנות יש לך ברגע זה שאני מדבר אליך, אח יקר שלי?
אתה יודע כמה מתנות נפלאות שאלוקים נתן לך? אין סוף, אין סוף. קם לי אחד ואומר לי, כבוד הרב, קצת הפריע לי שהוא עשה את זה, זה לא יפה מה שהוא עשה. הייתי בשיעור באור יהודה, בא לי, אמרתי שהשם אוהב אותנו, שומר על החיילים שלנו. אז שאל אותי, אז למה היום נהרגו שתי חיילים? יש הרבה שואלים את השאלה הזאת. אם השם אוהב אותנו, למה היה 7 באוקטובר? ככה שואלים אותי. אני אומר לו, אח יקר שלי, וזה חשוב מאוד שתדעו את זה. לפעמים הקדוש ברוך הוא מביא קשיים, אבל אני לא אבגוד באבא. תראו לכם בני זוג, וזו דוגמה מאוד מאוד חשובה. לפעמים יש קשיים בין בני זוג. לפעמים לא הולך כל כך. עושים טעויות, דברים לא הולכים כמו שצריך. לצערנו הרב, זה דרכו של עולם. לפעמים לא הולך לנו במשהו שרצינו מאוד. אני שואל אותך, אח יקר שלי, אם אני ואתה חברים, ועשית פעם אחת טעות, זהו, אני מוחק את החברות בינינו או לא? אנחנו צריכים להישאר חברים או לא להישאר חברים? זה חבר אמיתי. אם אני ואתה נהיה חברים אמיתיים, אני אומר לך, אני דורש ממך, ואני דורש את זה גם ממני. אנחנו חברים לנצח, אחי, באש ובמים, למעלה ולמטה, בכל מקום על פני כדור הארץ אנחנו חברים. אנחנו לא חברים רק אהלן אהלן בסבבה, מה שנקרא. אנחנו חברים, משתבח שמול האל, באש ובמים. זה נקרא חבר אמיתי. הקדוש ברוך הוא, חס ושלום, עשה לנו איזה אסון קטן, אנחנו נשכח לו את כל המתנות שהוא נתן לנו עד אז? לא. כשאותו בן אדם אמר לי, שני חיילים נהרגו באותו יום, אני בכיתי באותו יום על החיילים האלה. אתם יודעים כמה אני צריך לנחם? היום ניחמתי אמא של חטוף מירושלים. אתה יודע איזה דמעות היו לי בעיניים? אתה יודע מה זה לעמוד מול אמא של חטוף שנהרג? החטוף שנהרג בירושלים, באבונות הרבים, מהשישה חטופים שנהרגו. אמא שלו בוכה, בוכה, אני רוצה לדבר עם הרב יגאל, אני רוצה לדבר עם הרב יגאל. דיברתי איתה. בכיתי איתה ביחד. אני בוכה על כל יהודי שנהרג, על כל חייל שנהרג. כואב הלב לשמוע את זה. אבל כמה חיילים לא נהרגו היום? כמה חיילים השם שמר אותם שלא קרה להם כלום? כמה אנשים בריאים יש בכדור הארץ? כמה דברים טובים השם עשה לך? לפעמים הקדוש ברוך הוא מביא לנו קשיים, והקדוש ברוך הוא בודק אותך במבחן, בטסט, לראות אם את מספיק חזקה. חס ושלום, שידוך שנפל. זה קורה, חבר שלי עזב אותי, חברה שלי עזבה אותי. זה קורה לצערנו הרב. השאלה היא, במבחן האהבה שלך מול בורא עולם, האם את נשארת באהבה האמיתית שלך מול בורא עולם, או שחס ושלום את יורדת במבחן האהבה, וחס ושלום אתה יורד במבחן האהבה. מבחן החברות שלך בין בורא עולם. אני שואל אותך, אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא? התשובה היא כן. השאלה היא, גם כשטוב וגם כשפחות טוב, או רק כשטוב אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא? התשובה היא המבחן האמיתי. ולפעמים, תדעו לכם, אני רוצה להגיד לכם משהו מאוד חשוב. משהו מאוד מאוד חשוב. את מתפללת לקדוש ברוך הוא למצוא חתן טוב. לכל הבנות הרווקות, אני רוצה להגיד לכם עוד פעם, לכל הבחורים הרווקים, אני מבקש מכם בכל לשון של בקשה, יש לכם 40 יום, אני רוצה שתתחתנו. אני רוצה שתתחתנו השנה. מה זה השנה? לא שנה, שנה זה הרבה זמן. אתן לכם 3-4 חודשים תחת החופה. 3-4 חודשים, תגידו אמן, אולי זה יתפוס. יהיה רצון לפני אבינו שבשמיים, שכל הרווקים והרווקות שנמצאים פה ימצאו בזיווגים, זיווגם מהגו להם משורש ישפטם במהרה. זה היה אמן של לפני שינה, קריאת שמע למיטה, מה זה? איזה אמן זה? אבל לא חשוב, מקווה שזה יתפוס למעלה בשמיים. תקשיבי טוב, גברת. תקשיב טוב, אח שלי. יש לך 40 יום שכנע את בורא עולם. תן גז. תן גז. קראת השמיים. תתפלל, תעשה מעשים טובים, תן צדקות. צדקה, תשובה, תפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. אבל הקדוש ברוך הוא יכול להיות שיביא אותך במבחן. הוא רוצה לתת לך, אתה התפללת על בחורה? התפללת. איזה בחורה? נשוי. ברוך השם, התפללת יום אחד על הבחורה, קיבלת אישה טובה, אני מאמין. ברוך השם, הכי טובה שיש. נכון, אתה מסכים איתי שלא, שחתונה זה לא פשוט, צריך לקבל סייעתא דשמיא, אישה טובה. את רוצה בחור טוב? הקדוש ברוך הוא יכול להעמיד אותך במבחן. אם תקבלי את הבחור הטוב הזה, או לא תקבלי את הבחור הטוב הזה. כלומר, בורא עולם אומר לך, ביתי, את רוצה בחור זהב? מלא ביראת שמיים?
מלא בעירת שמיים, עירת שמיים תאורה, בבני ברק לא אומרים על כסף, לא מדברים על כסף. יש עירת שמיים או אין עירת שמיים? יש פלוס, בלוס, יש דולרים, אין דולרים, יש יורו, יש גריבנה, יש סטרלינג, יש שקלים. השתבח שמולד, יש עירת שמיים, אין עירת שמיים. אתה רוצה אישה טובה, עירת שמיים, שמחה, מאושרת, אישה כיפית, השתבח שמולד? את רוצה גבר שמח וטוב? אומר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, אני אתן לך. אני אתן לך, אבל יש לי מבחן קטן. ואז בא המבחן, בא הקושי, בא הבלבלות, פתאום בא איזה, פתאום משהו שלא, לא איתים לך, לא מסתדר לך, פתאום בחור שנפגשתי איתו אומר לך לא, ואת אומרת, יו, מה זה, למה הוא אמר לי לא? אומר לך הקדוש ברוך הוא, זה לא הוא אמר לו, זה אני אמרתי לו, זה אני אמרתי לו, תקבלי את זה באהבה, קבלי את זה באהבה, ביום שאני מוריד את הראש ואומר לקדוש ברוך הוא, השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך, אומר בורא עולם, צנו לו, מגיע לו, זה גבר שבגברים. זה גבר שבגברים, זאת היא גיבורה אמיתית, תנו לה את החתן שמגיע לה. תנו לה את הפרנסה שמגיע לה. תן לו את הילדים שהוא רוצה, תן לו את הבריאות שהוא רוצה, תן לו את הדברים הטובים שהוא מחכה להם כל כך הרבה זמן. מתי זה יקרה, אחי יקר שלי? ביום שאתה תהיה נאמן לקדוש ברוך הוא. ובזה תלויה האהבה שלנו לבורא עולם. כמה גדול השם יתברך, כמה חכם השם יתברך, כמה טוב השם יתברך. השם טוב? השם טוב או לא טוב? טוב מושלם, אחי. טוב מושלם, גם אם אני לא מבין. ותאמין לי, הילדות שלי ילדות שמנת. הדור האחרון זה ילדי שמנת. גדלו, אנחנו גדלנו בעוני, בג'בלאות, אחי. אני גדלתי בשכונת התקווה, אחי. היינו משפחה הכי ענייה בשכונה. נעליים לא היה לי. יחפן הייתי, יחפן. הייתי משחק כדורגל, השתבח שמול עד עם נעל של דוד שלי. ארבע מידות נעליי, הייתי בועט בכדור, היה אף עלי הנעל יחד עם הכדור. איזה נעליים הייתי הולך? יש לי תמונה מהבית ספר, אמא שלי הלבישה אותי חולצה ירוקה, מכנסיים חומות, נעליים אדומות וחגורה, לא יודע באיזה צבע, בורדו. אמרתי, אמא, תגידי, מי תים לי את הבגדים? מי זה המעצב אופנה ששם לי את הבגדים האלה? מי מלביש ילד כאלה בגדים? זה בושה, אני מתבייש, זה לא נעים בתמונה הזו, אני גנזתי אותה שאף אחד לא יראה אותה. אומרת לי, זה החולצה מדוד השרה, המכנסיים מדוד יעד, מדוד שמעון, וזה מדוד זה. איזה השתבח שמו לעד, היינו תפרנים, ולא חייתי, אני בגיל 7 שלחו אותי לפנימיה, לא חייתי ילד שמנת, לא קיבלתי שמנת לפה, הייתי אוכל לכם עם מרגרינה, אבל גדלתי, השתבח שמו לעד, ואני עומד בפניכם ואומר לכם, אני יודע שהשם יתברך הוא הטוב ביותר בעולם, כי הילדות שלי היא הילדות הכי טובה בעולם בשבילי. בשבילי לא הייתה ילדות אחרת טובה מאותם. הילדות שלך היא הילדות הכי טובה בעולם בשבילך. אני פה להגיד לכם, אבא אוהב אתכם, תאהבו אותו בחזרה. תעשה כל מה שאתה יכול לעשות לו נחת רוח, אחי. אם זה בסליחות, אם זה בתפילות. בסליחות אתה מוריד את הצ'קין מלמעלה. אח יקר שלי, בסליחות, שאתה אומר סליחות, ואתה מבקש סליחה מאדון הסליחות, מבקש ממנו מחילה, סליחה וחפרה, אתה רושם צ'קים לשנה הבאה, מזומנים, בית שנה הבאה, אתה קונה מול הכנרת, השתבח שמול העד, קו ראשון לכנרת, יחת בכנרת, כל אל שלם שאתה מחזיק תלמידי חכמים, מתפנק על החיים, אתה יודע מתי אתה מוריד את השפע הזה? לא בעסקאות, לא בעבודה. אתה עושה את זה כשאתה, בעזרת השם יתברך ובישועתו, כשאתה... כן. יש פה סמינר ערכים, מי שרוצה, יש פה פליירים, סמינר גם לבנים וגם לבנות. אז יחלקו לכם בסופו של דבר פליירים. אני רק אסיים ואומר, כמה... הרב, יש כמה שהרב רוצה, אנחנו כמה יותר שמחים, אנחנו רוצים שמחים שתי דקות, תפילה, אחת, תפילה, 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 אוקיי, יש לי עוד, רבותיי יקרים, אני רוצה עוד נקודה חשובה, נקודה חשובה. לאהוב את השם יתברך, חשוב מאוד, לעשות מהאהבה, לצאת פה היום עם האהבה. חטאתי לפניך, כשאתה אומר, חטאנו לפניך, רחם עלינו. אתה אומר את זה? בתוך הלב שלך פנימה, אבא, אבא, כואב לי שפגעתי בך, כי אני אוהב אותך. לא מגיע לך שאני אבגוד בך בחיים. בחיים, אישה שאתה אוהב אותה, אתה לא תבגוד בה לעולם. אבא שאתה אוהב אותו, אתה לא תבגוד בו לעולם. אל תיפול לאינטרנט במקומות לא יפים, כי אתה בוגד באבא, אחי. אל תדליק סיגריה בשבת, כי אתה בוגד באבא, אחי. אל תפספס תפילין בחיים שלך כי אתה בוגד באבא. ביתי היקרה, תתחזקי במה שאת יכולה, בלשון הרע, בצניעות, כי את אוהבת את אבא. אנחנו לא נבגוד באבא לעולם, כי אבא אוהב אותי אהבה שלא תלויה בדבר. שתדעי לך שבורא עולם אוהב אותך אהבת אמת, אהבה טהורה, אהבה שלא תלויה בשום דבר.
הוא אוהב אותך כמו שאת, וגם אם טעית בחיים שלך, גם אם חס ושלום עשית עבירות, גם אם עשית מעשים לא טובים, גם אם עשית חס ושלום דברים לא טובים בחיים שלך, אתה תזכור ותדע כל ימי חייך שהשם יתברך אוהב אותך אהבת אמת, והוא מחכה כי ימינך פשוטה לקבל שווים. שובו בנים שובבים, הרבה משובתכם. גם בן אדם שעשה את כל העבירות שבתורה, השתבח שמו לעד, הקדוש ברוך הוא מחכה ומצפה שיתקרב לאבינו שבשמיים, שיעשה נחת רוח לבורא עולם, ויקרב אותו, ויחזק אותו, ויתן לו את כל הטוב שבעולם. אני רוצה, לקראת סיום, אחים יקרים שלי ואהובים, שכל אחד ואחד יקבל על עצמו קבלה אמיתית. קבלה, 40 יום, עד יום הכיפורים. בבקשה מכם, אחים ואחיות יקרים, 40 יום בלי נדר, הכל בלי נדר, אנחנו לא מדברים לשון הרע. מקבלים על עצמנו קבלה אמיתית, אנחנו רק מפרגנים, גברים יקרים, כל יום נלמד תורה, כמה שיותר, באהבה וברוב חיבה, נלך לבתי מדרש, נלך לבתי כנסת, נלמד תורה ביתר שאת ויתר עוז. לא שמעת שיעור תורה היום בבית מדרש? נשמע ביוטיוב, כנס לשיעור. אם אתה רוצה להירדם, אומרים שהקול שלי מרדים. הרבה אנשים באים אליי אומרים לי, הרב יגאל, אני נרדם איתך כל לילה. אני לא הבנתי, זה מחמאה או עקיצה? אני מרדים, אני משעמם, לא יודע, אבל הקול שלי מרדים. אתה רוצה להירדם? שים שיעור תורה, אחי, 3 דקות אתה נרדם. אני רוצה לבקש מכם, יש פה סכינים של מכסף, מצופים בכסף, שזה סגולה לעשירות לראש השנה. בעזרת השם, מי שתורם ב100 שקל הוראת קבע, מקבל סכין, סכין מאוד מיוחדת, בראש השנה לחתוך איתה את הלחם, בעזרת השם ייתן לכם הקדוש ברוך הוא שירות גדולה, ובנוסף אני מתפלל על כל אחד ואחד שתורם 100 שקל לחודש, בעזרת השם את הסכין, אני מתפלל עליו 40 יום, שהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבו לטובה ולברכה. אני מודה לכם על ההקשבה, מודה לכל הרבנים החשובים, לכל המארגנים החשובים, שהשם ייתן לכם ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם. יש פה זוג ניקסון, זוג ניקסון. יש פה עכשיו סיפור אישי מתמרר שעכשיו הזוג הזה יספר. אני מבקש עדיין לא ללכת, עוד דקה, 2 דקות לשבת. והרב קוק שלח מסר של דקה. והרב קוק שלח מסר של דקה, בבקשה. עכשיו, היה צוזה בין. עכשיו ישמעו. יוסי, תתחיל. אין לנו, אנחנו נתפוס את הרב. ירדתי לאבא על המוראי, אמרתי לו, אבא, טבריה זכתה לקדש את שמיים, להביא את כבוד הרב פה עלינו. אבא, אלפי משתתפים, אבא. עם ישראל בא לקדש את שמיים, אמר לי אבא, לך אליהם ותגיד להם משני, שבדור האחרון הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלנו. מי שיכול את ראש השנה לעמוד 3 דקות אומר אבא ביום, ולהגיד בורא עולם אני מאמין רק בך. אין שום כוח מלבדיך, אין עוד מלבדו. אין הוא, אין אני, אין אני, יש בורא עולם בלבד. אומר אבא, שאתה מריח שהכל יהיה בדברו.